שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. סגרו את המוסד, יש להם שם בעיות תקציב. אתה בא לגור פה? זה רק לבינתיים. שמעת שהוא חיית מותרנגולת עם כל הראש והדם. הפך אותנו לפריק שאוב של המושב. הסיפור שרץ פה זה שאימא שלך התחרפנה לגמרי. זה נכון. חשבתי שזה מה שהכי טוב לנו. לשנינו. אין לשנינו, גידי. ואם אמרו לו 40 יום ו-40 לילה, שיסחף הרבי עם כל תלמידיו ויתבעו עם העוף והבהמה. בוא נתחיל מההתחלה. מכל בשר, מכל החי, שניים מכל, שניים מכל, מכל בשר, מכל החי.